ערב טוב צופים וצופות יקרים, ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ אורית רזיאל ארט. ברוכים השבים וברוכים הבאים לצופים החדשים. מה שלומכם? מקווה שאתם בסדר ומתחזקים באמונה ובביטחון. הערב אנחנו נלמד על מעלת אמירת האמן ועד כמה עניית האמן תסייע לאדם בעולם הזה ולעולם הבא. אז ראשית, השיעור הזה מוקדש להצלחה של הבן שלי, שיהיה בריא ויצליח בלחימה, ויחזור הביתה בריא ושלם, בריא בגוף ובריא בנפש, ולכל החיילים שיחזרו כולם בריאים ושלמים, רפואה שלמה לפצועים, ובעזרת השם חזרה של החטופים בריאים ושלמים הביתה, שכולם יהיו בריאים ושלמים, שהקדוש ברוך הוא ילחם להם והם יחרישון, ושיהיה ברכה והצלחה עם כל הלחימה בעזה וגם בצפון ובכל מקום, שאנחנו נהיה בטוחים ונזכה לגאולה השלימה ביאת משיח צדקנו במהרה בימינו אמן, ושיהיה די לצרותינו וכל טוב בשורות טובות. אז אנחנו לומדים על המילה אמן. המילה אמן היא ראשי תיבות של אל מלך נאמן. ולאמן יש שתי כוונות, יש שתי משמעויות. יש, האפשרות הראשונה זה אמת, שזה אומר שהברכה שאנחנו מברכים היא אמת, ואנחנו מאמינים בזה, כלומר שהשם ברא את העץ, ברא את הפירות של העץ, ולכן אנחנו מברכים על זה בורא פרי העץ, וגם הוא ברא את פירות האדמה, ואנחנו מברכים על זה בורא פרי אדמה, והשם ברא את זה וגם ברא את שאר הדברים. והאפשרות השנייה זה הלוואי. הלוואי שיאמינו ויתקיימו דברי המבקש ותמלא בקשתו. כלומר, כשאדם מברך מישהו, מברך אותו ליום ההולדת, מברך אותו בהצלחה, ברכה והצלחה, מברך אותו בחיים טובים וארוכים, מברך אותו שיחזור משדה הקרב, בריא ושלם, בריא בגוף, בריא בנפש. אז אותו אדם שמברכים אותו, כדי שלברכה תהיה תוקף, הוא צריך להגיד אמן, והוא בעצם אומר הלוואי, הלוואי שהברכה שברכת אותי, הברכה שברכת אותי יתקיימו עליי, ולכן הוא אומר אמן. וגם שתי האפשרויות ביחד, גם אמת שזה נכון, וגם הלוואי. בכל הברכות האמן נכנסת לקטגוריית אמת. על ברכות ויכולים, על ברכות ויכולים, האמן היא בקטגוריית הלוואי שיתגשם, הלוואי שזה יתקיים, הלוואי הברכה שמברכים אותנו, או שאנחנו מברכים את האחרים, שהם יתקיימו, ולכן אומרים אמן. השלה הקדוש, רבי ישעיה לוי הורוביץ, מגדולי רבני אשכנז, שחי במאה ה-17, חי בפראג שבצ'כיה, הוא נקרא השלה הקדוש על שם הספר שלו, אומר שכאשר, על שם השם שלו, הורוביץ, אומר שכאשר אדם מברך ברכה, כלומר שהוא לוקח פרי ומברך עליו, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם בורא פרי העץ, זה אומר שהוא מעיד שהקדוש ברוך הוא ברא את העץ. ועל זה אנחנו מחויבים לענות לו אמן. עד כדי כך שהגמרא בתלמוד הבבלי אומר גדול העונה אמן יותר מהמברך. ונשאלת השאלה, מדוע עניית אמן יותר גדולה מהברכה עצמה? וזאת משום שסכום המילת אמן זה בגימטריה 91, שזה א' זה 1, מ' זה 40, נ' זה 50, סך הכל זה 91, שזה כנגד שני שמות של הקדוש ברוך הוא, שזה י' כ' ו' כ', שזה את ה אנחנו אומרים במקום זה כ', כי אסור להגיד את שם השם סתם לחינם, אז אומרים י' כ' ו' כ', פלוס א' ד' נ' ה', שזה השם אחר של הקדוש ברוך הוא, אדנות, שסך הכל י' כ' ו' כ' פלוס א' ד' נ' י', סך הכל מגיעים ל-91, י' כ' ו' כ' עם ה' שמחליפה את ה-K, את הקוף, זה מגיע ל-26, וא' ד' נ' י', א' ד' נ' י', זה מגיע
ל-65, א' זה 1, ד' זה 4, נ' זה 50 וי' זה 10, סך הכל זה 65, אז 26 פלוס 65 מגיעים ל-91. יוצא שהאמן היא יותר גדולה מהברכה שיש בה רק שם השם אחד. בברכה יש שם השם אחד, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי העץ, משהו כזה, יש שם רק שם השם אחד, ולכן באמן יש את שני שמות השם. האמן עולה למקום הגבוה ביותר על ראש המדרגות של עולם האצילות. יש לנו עולם הזה, ויש עולם המלכות והבריאה וכולי, ועולם האצילות נמצא במקום הגבוה הזה, בעולמות העליונים, נמצא במקום הגבוה ביותר, והיא מגיעה עד לכיסא הכבוד, ומשם היא מורידה את השפע לעולם. לכן מעלת האמנים היא גבוהה מאוד מעל הישוער. האמן נמצאת במדרגה מעל הזמן. כל המצוות שהן קשורות בדיבור, המעלה שלהן גבוהה ביותר, ומעליהם גבוה גבוה, גבוה נמצאת למעלה האמן. השלה הקדוש אומר שהתינוק אומר אמן, ילד קטן, בין שנתיים, 3, קטן, תינוק קטן, כאילו הוא נקרא תינוק, אבל בעצם הוא ילד קטן, כשהוא אומר אמן על הברכה, מיד יש לו חלק לעולם הבא. במסכת שבת אמר ריש לקיש, כל העונה אמן בכל כוחו, הכוונה שהוא אומר את זה בכוונה ובתשומת לב, פותחים לו שערי גן עדן, שנאמר, פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק שומר אמונים. אל תקרי אמונים, אל תקרי אמונים, אלא שאומרים אמנים. נשאלת השאלה, למה שערי גן עדן ולא שער גן עדן? לפי שבגן עדן יש כמה וכמה שערים. יש כמה דרגות של גן עדן, ולכל מחיצה ומחיצה יש שערים משלה. על כן, כשאדם אומר אמן, כשהוא שומע ברכה, או כשמברכים אותו והוא אומר אמן, נפתחים לו שערי גן עדן, לא שער אחד, אלא כמה שערים. כל המחיצות נופלות בפני אמן אחד, שהוא אומר. אדם זוכה להיכנס לפני ולפנים, בזכות האמן הזו. ראו מה זה הכוח של האמן. כך שהאמן היא לא מילה סתמית, אלא היא כרטיס כניסה לגן עדן. האדם צריך להיות צייד מרוכז בברכה של המברך, כדי להספיק לומר בזמן את האמן. האמן היא כמו מטיל זהב יקר ערך. על כן גדול העונה אמן יותר מהמברך, כי האמן היא בעצם החתימה על הצ'ק. בלי החתימה על הצ'ק, הצ'ק לא שווה. ובזה הוא מקדש שם שמיים ברבים. ואילו אדם שלא אומר אמן, או שהוא אומר אמן חטופה, אמן חטופה זו אמן מהירה, שעוד לפני שהאדם סיים לברך הוא כבר אמר את האמן. או אמן חלשה, שזה לא דבר טוב להגיד אמן חטופה, צריך לראות שהאדם מסיים לברך ואז אומרים את האמן. או אמן חלשה שהיא נשמעת בכל ענות חלושה, שהוא אומר כזה אמן חלשה שלא שומעים מה הוא אומר, רק הוא שמע את האמן הזו. הוא סוגר בפניו את שערי גן עדן. כי כל התכלית שלנו כאן עלי אדמות זה כשאנחנו נחזור לעולם הבא, נחזור וניכנס ישר לגן עדן בלי כל מיני מעברים למיניהם וכל מיני מכשולים, אלא פשוט ישר להיכנס לגן עדן. כי השאיפה שלנו כאן בעולם הזה, למרות הכל ועם כל הניסיונות, זה כל הזמן לצמוח ולגדול ולהתפתח ולצמוח. וברגע שהאדם לא מתקדם, הוא נשאר במקום, אין מצב שהאדם נשאר במקום, זה או שהוא עולה או שהוא יורד. אז ברגע שהוא נשאר במקום, הוא מאבד את כל המהות שלו. על כן, אל תקראי שומר אמונים, אלא שאומרים אמן. וכל העונה אמן בעולם הזה, זוכה ועונה אמן לעתיד לבוא. בכל פעם שיהודי עונה אמן, וכל פעם שאדם אומר אמן, בין שהוא שומע ברכה,
ובין שמישהו בירך אותו והוא אמר על זה אמן, נברא מלאך מליץ יושר. המלאך הזה מליץ יושר עליו. בסך הכל אמרנו אמן. בראנו מלאך שהוא מליץ יושר עלינו. שהרי אמן בגימטריה זה 91. מלאך זה מ' זה 40, ל' זה 30, א' זה 1 וכ' סופית זה 20, סך הכל זה 91. המלאכים האלה שאנחנו בוראים עם האמירת האמנים שאנחנו אומרים, אלה מלאכים שמרפאים את החולים שבעם ישראל. חולים, פצועים, מרפאים אותם ושומרים עלינו. האמן הזה היא ראשי טובות, אני מוסר נפשי. אני מוכן למסור נפשי למען אמונתי, למען האמונה שלי. המלאך הזה שומר על האדם. כל פעם שאדם אומר, כמובן אמן, בזמן אדם סיים לברך, אומרים על זה אמן, ברכו אותו, הוא אומר אמן, הוא זוכה למלאך ששומר עליו ומגן עליו ומרפא אותו. ובנוסף, כל פעם שאנחנו עונים אמן, אנחנו מושכים ומורידים עלינו שפע משמי מרומים. זו הסיבה שחשוב שנרגיל את עצמנו לענות אמן. כל פעם שמברכים אותנו, נגיד אמן. בפעם הבאה שמישהו אומר לכם מזל טוב לרגל יום ההולדת, או אומר לך מברך אותך באיזשהו ברכה, מברך אתכם באיזושהי ברכה, תוותרו על התודה המסורתית ותענו אמן. כי התודה זה לשם הנימוס, אבל אין בזה ברכה. זאת אומרת, זה מצד הנימוס. אבל כשמברכים אתכם, כדי שיהיה תוקף לברכה, תענו אמן בכוונה, תגידו אמן בכוונה בתשומת לב, כדי שיהיה תוקף לברכה, ובזה, אותו רגע שמברכים אתכם, גם בשמיים מברכים אתכם. ואותו שליח, אותו אדם שנשלח לברך אתכם, זהו בעצם שליח מלמעלה לברך אתכם. באותו רגע הקדוש ברוך הוא משמיים רוצים להעניק לכם שפע, שולחים לכם מישהו שיברך אתכם, ואז אתם עונים אמן על הברכה, וככה אתם מושכים את השפע מלמעלה למטה. אתם מושכים אליכם את המזל הטוב משמיים. חז"ל מתארים מה קורה, מה מתחולל מכוח עניית אמן, שמסוגלת להביא למחילת עוונות, לקריאת גזרות רעות, אדם שנגזר עליו גזרות רעות, או איזה שהם עוונות שהוא עשה, היא חודרת ועולה בכל העולמות. היא פשוט כמו מין חץ כזה שעולה למעלה בכל העולמות ומוריד שפע. הסבא מיקלו היה אומר ששווה היה לאדם להגיע לעולם הזה בשביל אמן אחת שהוא יאמר והוא יכניע את הכל. אין גדול לפני הקדוש ברוך הוא מהאמן שאנשים אומרים. כל העונה אמן בכוונה ראויה, יזכה לאריכות ימים, שהרי האותיות האחרונות במילה זקן בא בימים, זה אמן. סוד ההצלחה בחינוך, במגילת אסתר, כתוב, והיא אומן את הדסה, שמרדכי היה אומן את הדסה, הדסה הייתה איתו מאב ומאם, והוא אימץ אותה וגידל אותה. נכתב מרדכי, נכתב חסר ו' ונקרא אמן. מרדכי היהודי חינך את אסתר לחשיבות עניית אמן, וזה סוד הצלחתו בחינוכה. הארי הקדוש מסביר שהכללות נהפכות לברכות, כאשר המילה כללה נכתבת בהיפוך. אם אנחנו קוראים את המילה כללה בהיפוך שמתחילים מהסוף, מהה, אז יוצא הלל קוף. כלומר, כאשר משבחים את הקדוש ברוך הוא ומברכים 100 ברכות כל יום כמניין קוף, כל כללה הופכת לברכה. כאן אנחנו נספר סיפור על עניין ערך אמירת האמן. סיפור נורא שסופר על הגאון רבי מרדכי יפה, בעל הלבושים. הלבושים זה היה שם הספר שהוא כתב, לפעמים הרבנים נקראים, הצדיקים נקראים לשם הספרים שהם כתבו, או ראשי תיבות של השם שלהם, עם השם משפחה. חיבר ספרים על השולחן ערוך, שהוא היה בפראג והוא נולד למשפחה
המיוחסת לצאצאי רש"י. הוא היה אב בית הדין, אב בית הדין זה כמו שופט בבית משפט העליון, אב בית הדין בקהילת קודש, ואז באו שליחים מקהילת קודש פוזנה אשר בפולין להוציא לו שטר רבנות, כלומר הזמינו אותו להיות הרב שלהם, האב בית דין שלהם במקום. השיב הגאון שהוא מוכן לקבל את המינוי, אלא שעליו ללמוד קודם את חוכמת התכונה. החוכמת התכונה זה חוכמה שמדברת על חישוב החודש, המולד והאסטרונומיה. היות והוצע לו להיות רב בקהילה של תלמידי חכמים מופלגים, הוא לא יכול להיות בקיא, להיות רב בקהילה כזו שהוא לא חכם בחוכמה הזאת, ולכן הוא רוצה ללמוד קודם כל את החוכמה הזו. והיות וחכמי הספרדים בקיאים בחוכמה הזו, לכן הוא ייסע קודם לאיטליה, ללמוד את החוכמה הזאת אצל הרב אבוהב, שהוא בעל מנורת המאור. שוב, מנורת המאור זה שם של ספר שכתב הרב אבוהב, לכן הוא נקרא בעל מנורת המאור. שם הוא למד את כל החוכמה הזו ברבע שנה. והיא מקץ הימים, והיה מקרה שם שהיה תינוק אחד, ילד קטן בן 5, שאכל פרי, וברך עליו קודם בורא פרי העץ בקול רם. וענו כל בני הבית אמן על הברכה של התינוק, על הברכה של הילד הקטן. והגאון הנ"ל, זה שקיבל מינוי להיות רב, אב בית הדין, לא ענה אמן, בלי כוונה, הוא לא כל כך שם לב, לא ענה אמן. והחכם, רבו של הגאון הנ"ל, כאשר הוא ראה שהוא לא ענה אמן על הברכה של הילד הקטן, הוא כעס עליו מאוד כעס גדול, והיה מנדה לו וגוער בו בנזיפה. והחרים אותו 3 ימים. כפי שהדין, כשרבי מחרים את תלמידו. אחר כך בא אותו גאון הנ"ל, ורצה לפייס את רבו, רצה לפייס את הרב שלו, והוא לא רצה למחול לו, לא רצה לסלוח לו. ושאל את רבו, ימחול אדוני ויאמר לי מה פשעי ומה חטאתי נגדו, מה חרי האף הגדול הזה, למה אתה כל כך כועס עליי, למה אתה מחרים עליי, מה אני עשיתי? השיב לו החכם הנ"ל, ידוע תדע שאהבה גדולה ושלמה שאינה תלויה בדבר, אהבתיך יותר מבני, אני אוהב אותך אהבה גדולה מאוד ושלמה, אני אוהב אותך יותר משאני אוהב את הבן שלי, אבל תדע נאמנה שהיית חייב מיתה בשעה שלא ענית אמן על הברכה של התינוק, על הברכה של ילד הקטן בן 5, על כן הייתי חייב לנדות אותך כדי שלא תמות. אמנם באמת ובתמים אני מוחל לך, אבל רק בתנאי שבכל מקום וקהילה, שכף רגליך תדרוך, כל מקום שתגיע, כל עיר, כל מקום, כל קהילה שתגיע אליה, תדרוש ברבים ותודיע להם את החטא והפגם הגדול של מי שאינו עונה אמן על כל ברכה ששומע מישראל. וכך תדרוש איפה שאתה מגיע, כל בית כנסת, כל ישיבה, בית מדרש או שיחות, הרצאה בפני קהל, תדבר איתם על מעלת עניית האמן בכל מקום. וגם תלמד את הילדים שלך, את הבנים שלך, את בני הבנים שלך, עד כל סוף הדורות, את המעשה הנורא הזה של אי אמירת אמן. ישנו עוד סיפור, הנושא של מעלת אמירת האמן. סיפור מדהים על מעלת האמן במשפחה מסוימת בדרום הארץ. האם נפטרה לבית עולמה, ובני המשפחה קיבלו על עצמם הנהגה טובה, שזה כמובן הנהגה, זה משהו שהוא לא, זה לא כתוב בהלכה, אבל זה משהו שאדם מקבל על עצמו על מנת, מחמיר על עצמו כדי להתעלות יותר. אז הם קיבלו על עצמם להשתדל לברך רק כשיש מישהו בבית שיענה אמן על הברכה. ורק אם אין ברירה, אז הם היו מברכים כשאין מי שנמצא בבית לענות אמן על הברכה. באחד הימים חזרה הילדה מבית הספר והייתה צמאה במיוחד, אך לא היה אף אחד בבית שיענה אמן על ברכתה.
היא ישבה וחיכתה שיחזור מישהו כדי שיוכל לענות לה. 2.5 שעות היא חיכתה בצמאונה עד שיגיע מישהו הביתה, ומיד היא בירכה בפניו, והוא כמובן ענה אמן על הברכה. והנה בלילה, בחלום, אמא שלה הגיעה אליה בחלום ואמרה לה, דעי לך ביתי, שהמעשה שעשית התגברת על צמאונך 2.5 שעות, עשה רושם גדול בשמיים, והחליטו לגזור על ילדה מהכיתה שלך גזירה טובה בזכותך. בכיתה שלך ישנה ילדה שלקתה לאחרונה במחלה נוראה, ובזכות המעשה הטוב שלך נגזר שהיא תבריא ותצא מזה כליל, תצא מזה לגמרי. תוך שהיא מציינת את שם הילדה. הילדה התעוררה בבעלה 5 בבוקר, העירה את אביה וסיפרה לו את החלום. האב הרגיע אותה והבטיח בבוקר לברר את העניין. מאחר ולא היה ידוע לו ולא לאף אחד על הילדה השנייה שחולה. בבוקר התקשר האב לאבי הילדה השנייה ושאל אותה לשלום ביתו. והוא ענה לו שהכל בסדר, ומדוע אתה שואל? גילה לו האיש כי הוא יודע על הבת שחולה. האב השני נדהם, מאחר והם שמרו זאת בסוד מוחלט, אך הוסיף האב הראשון וסיפר לו את כל השתלשלות החלום והבשורה שבסופו. 2 האבות הם חסידים, נסעו מיד לאדמו"ר שלהם בירושלים. האדמו"ר הקשיב לסיפור בקשב, והורה להם לגשת לבדיקות, ללכת לעשות בדיקות, האמורות להיערך באותו יום לילדה, לפני הטיפול הכימותרפי הראשון. לתוצאות המדהימות, המשפחה הייתה כבר מוכנה. ההלם של הרופאים היה טוטלי. הבדיקות היו נקיות ללא שום סימן למחלה ובכלל. ראו מה זה כוח התגברות של ילדה קטנה באשדוד שיכול להציל עולם שלם. אנחנו יודעים בנושא של האמן, אנחנו יודעים שיש סעודה שנקראת סעודת המינים, שמעלתה גדולה מאוד. מהי אותה סעודת המינים? מה הרקע שלה? איך בכלל הגיעו לעניין הזה של סעודת המינים? סעודת המינים מוזכרת לראשונה בימי דוד המלך. באותם ימים, אומרת המסורת, מתו בכל יום 100 נפשות מישראל. הייתה איזושהי מגפה, וכל יום מתו 100 איש. ואף אחד לא ידע למה ומדוע. דוד המלך בכבודו ובעצמו נדרש לסוגיה, ולאחר שהוא חקר את הנושא ברוח הקודש, ואפילו בדק ברוח הקודש, הבין את הסיבה למיתות המשונות האלה. מה הסיבה? עם ישראל לא בירך את השם כראוי, וכדי לפתור את הבעיה באופן מיידי, הוא תיקן דוד המלך לומר כל יום 100 ברכות ליום, כנגד אותן 100 נפשות, ואכן המגפה נעצרה. מדובר ב100 ברכות, ולא באמירת 100 פרקי תהילים, או נתינת 100 שקלים לצדקה. כי דוד המלך ראה שהזמן דוחק ובכל יום נופלים חללים רבים. הוא הבין כי יש צורך בפעולת הצלה מהירה שתעצור את המגפה באורח מיידי, ולכן תיקן 100 ברכות שנאמרות בפה, והן מהוות סגולה לפתוח שערי ברכה ולסתום את הפיות של המקטרגים. מאז ועד היום הועברה המסורת הזו הייתה מסורת חשאית בסודות, וקהל שהיה נזקק לסיוע לאורך שנים, נהג להתכנס ביחד ולומר את הברכות ולקוות כי יוסרו ממנו כל הגזרות הקשות. המנהג הזה שהוא זקוק לישועה, זה שזקוק לישועה ומברכים את הברכות שיהיה לזכותו, ומברכים לפי סדר הברכות של מגע אש. תכף אנחנו נסביר את הנושא של הסדר של הברכות.
ומברכים את הברכה, כל אחד מברך את הברכה, ולכל ברכה יש את הסגולה שלה, אומרים את הסגולה, את יהי רצון אחר כך, וכל אחד אומר שמות של האנשים שהם צריכים ברכה בנושא הזה. מסקנה, כשאדם שומע ברכה, או שהוא שומע קדיש, ירוץ על זה כמוצא שלל רב. 100 ברכות ליום, זה כמו כדור אקמול והמגפה נעצרה. ויש מרבה עוצר את המגפות, שאומרים יש מרבה בקדיש, זה עוצר את המגפות, שמשמעותה התקדלתי והתקדשתי והודעתי לעיני גויים רבים. שנזכה לא לאבד אמן אחד, ושאדם יהיה שומר על האמן הזו, ברוך השם לעולם, אמן ואמן. אז לגבי סעודת המינים, מה שאני ממליצה גם לאנשים, אנחנו עכשיו נמצאים בזמן של מלחמה, לצערנו אנחנו שומעים חדשות קשות, אנשים על הרוגים ופצועים, אנשים צריכים להתכנס, קבוצה של אנשים ולעשות סעודות המינים. הסעודות המינים הם שאנשים מברכים לפי סבב, וכולם אומרים אמן על הברכות, וכל העונה אמן בכל כוחו, פותחים לו שערי גן עדן, שנאמר בספר ישעיהו כ"ב, כ"ו-ב', פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק שומר אמנים. הכוונה במילה אמן, זה אמרנו שזה אל מלך נאמן, כאל מלך נאמן, שזה למרות החושך וההסתר שבעולם, שומרים אמונים להשם, ועונה אמן בכל כוחו, הרי הוא דבק בהשם, ופותחים לו שערי גן עדן. אז ראשית אנחנו הולכים לפי הסדר של מגע אש, את הברכות, את סדר הברכות מתחילים במגע אש, שזה מ' זה מזונות, ג' מגע, ג' זה בורא פרי הגפן, המזונות זה על עוגות, על בגלה, ופלים, דברים שקשורים עוגיות במזונות, ואחר כך מברכים ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם בורא מיני מזונות, ואז מי שנמצא לידו אומר אמן, עונה אמן, ואז אוכלים מהעוגיות, מהעוגה או מה שלא יהיה, וברוך אתה, ואחר כך מברכים על הגפן, זה ג', ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם בורא פרי הגפן, שותים מהמיץ ענבים או מהיין, ואחר כך יש ברכה, אנחנו נגיע לשלב הזה, אחר כך יש לנו ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם בורא פרי העץ, העץ זה כל הפירות שגדלים על העץ, שזה תפוחים, תפוזים, אפרסמון, מה שיש עכשיו בעונה, בחורף, אשכוליות, פומלות, גדלות על העץ. ואחר כך יש לנו בורא פרי אדמה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם בורא פרי אדמה, שזה עגבניות, מלפפונים, גם בגזר, סלט ירקות, דברים של פירות שגדלים על האדמה. ואחר כך יש לנו ברוך אתה השם אלוקינו מלך מגע אש, אז מ' זה מזונות, ג' זה גפן, העץ, אדמה, אחר כך יש לנו שהכל זה גלידה או גבינה או שוקולד, שהכל, וגם מוסיפים בורא מיני בשמים, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם בורא מיני בשמים, זה בשמים, זה יכול להיות עלים ריחניים, מרווה, רוזמרין, נאנה, ריח טוב מפרחים, או אפילו ציפורן, שזה גם ריח טוב, מברכים את הברכות, וכל אחד עושים סבב, למשל אם יש 10 אנשים מסביב לשולחן, מגישים דברים על השולחן, כל מיני כיבודים, וכל מיני סוגים, ככה שיהיה ברכות לכולם, כל אחד יבחר מה שהוא אוהב, ועושים סבב של כל אחד מברך ועונים לו אמן, ואז יוצא שיש הרבה ברכות באותו זמן, וזה ככל שיש יותר ברכות, יש כמובן ישועה גדולה. ואחר כך
כשמברכים מזונות, אחר כך יש גם יהי רצון. כל אחד אומר את היהי רצון, ואז יש מקום להגיד את השמות של מי של אדם, כי מזונות זה סגולה לפרנסה, הגפן זה סגולה לזיווג הגון, מי שרווק, רווקה, שרוצים להתחתן, אז מזכירים את השמות של הרווקים והרווקות, או מי שצריך פרנסה טובה וכולי, אז זה בורא מיני מזונות. בורא פרי העץ זה כל מה שקשור בזרע בר קיימא, כלומר אנשים שרוצים ילדים, שעדיין אין להם ילדים רוצים ילדים, אז זה לכל חשוכי הבנים. ובורא פרי אדמה זה לרפואה שלמה, מי שלא חולה, פצוע, או מי שלא יהיה שזקוק לרפואה שלמה, זה הסגולה של יש פה יהי רצון לברכת בורא פרי אדמה, ואז אומרים את השמות של מי שצריך ישועה, ושהכל נהיה בדברו זה כל הישועות, כל הדברים, כל מה שצריך בכל התחומים. ובורא מיני בשמים זה עניין של אנשים שהם יהודים שרחוקים, לקרב אותם לאמונה, ליראת שמיים, שהתחזקו באמונה, זה סגולה של ברכת בורא מיני בשמים, כי זה חוש ריחני. והאמונה קשורה ברוח, זה כנגד הרוח. ואז אומרים את הברכות, ורואים בזה ישועה מאוד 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 גדולה. אני אישית עשיתי כמה פעמים אצלי בבית סעודות המינים, וראיתי הרבה מאוד ישועות בכל מיני מי שעשיתי את זה, הקדשתי את הערב, שכל הברכות שנאמרות בערב הזה, יהיה לזכותו של אותה אישה או אותו איש או מי שצריך את הישועה. וראינו בזה ישועות מאוד גדולות. וגם אנשים סיפרו על ישועות, אם זה ילדים שלהם שהתחתנו, או זרע בר קיימא, אנשים שנולדו להם בנים, בנות, או בית שקנו, או דיון בבית משפט, או מה שלא יהיה, דברים שהצליחו, זכו לישועות מאוד מאוד גדולות. סעודת המינים יש לה כוח מאוד גדול, וגם כמובן אני ממליצה לעשות את זה. אפשר למצוא באינטרנט את סדר הברכות, מה בדיוק לעשות, להדפיס את זה, ולארגן סעודה, להזמין את בני המשפחה, קרובים, שכנים, אנשים ישמחו לבוא, זה גם מפגש משפחתי, מפגש חברותי, להיפגש מסביב לשולחן, ולברך את הברכות באווירה טובה ונעימה. לגבי הנושא של 100 ברכות ליום, אז אני לפני 3 שנים נפלתי ושברתי את היד העיקרית שלי, והיות ואני אדם יוצר, אני מתעסקת בתכשיטים, במתכות, למדתי באותה תקופת צורפות, שזה ממש עבודה חזקה על היד בניסור וכל מה שקשור במתכות, וגם אני מציירת וכותבת וכולי, וממש שברתי את היד, הייתי במשך 3.5 חודשים עם גבס, ולקח לי זמן הריפוי, היה ארוך, בערך כ1.5 עד שחזרתי ממש לעבוד בתכשיטים ובאומנות, ועשיתי את הסגולה הזאת של 100 ברכות. הגעתי למסקנה שכדי להגיע ל100 ברכות כל יום, אם אומרים את ברכות השחר, תפילת שחרית, מנחה וערבית, למרות שנשים לא חייבות בתפילת ערבית, אבל לצורך 100 ברכות אמרתי גם תפילת ערבית, וישבתי וכתבתי ביד השנייה, לא האמנתי שאני אצליח לכתוב ביד השנייה, כי אני מאוד מאוד ביד אחת. יש כאלה שמצליחים לעבוד עם 2 ידיים, אבל אני עובדת עם יד אחת כשאני כותבת, וממש הצלחתי לכתוב לאט לאט. לאט לאט הצלחתי לכתוב את הברכות שבירכתי, עשיתי ממש סיכום הברכות שבירכתי כל יום על מנת לוודא שהגעתי ל100 ברכות. ובאותה תקופה גם מישהי אמרה לי שהיות ואני ממש בגבס רציני ואני לא אגיע למה שהייתי לפני כן, ואמרתי לה אני בעזרת השם אגיע ואני אחזור לעצמי, ואפילו אני אהיה יותר חזקה ממה שהייתי פעם.
ועשיתי את הסגולה הזאת של 100 ברכות ליום עם עצמי, על ידי ברכות של האוכל, ברכות של התפילות, כי ניסיתי לעשות את זה עם שחרית ומנחה ולא הצלחתי, רק אחרי שהוספתי תפילת ערבית, הצלחתי להגיע ל100 ברכות, וברוך השם היום אני יכולה להגיד לכם שהיד שלי נרפאה לגמרי, ברוך השם, חזרתי לעצמי וחזרתי גם לעצור את התכשיטים ולעשות את העבודות וליצור לצייר, ובכלל לעבוד עם היד, וזו הרגשה טובה. רק מי שעובר איזשהו איבר בגוף ועובר תהליך החלמה יכול להעריך מה זו בריאות וכמה חשוב, צריך להודות על זה. ואני רוצה להגיד לכם שעל ידי 100 ברכות, ברוך השם, היד שלי חזרה לעצמה, ואני גם חזרתי להכין תכשיטים. אז חברות וחברים יקרים, אם אהבתם את הסרטון, אני ממליצה לכם לשתף אותו, אני אשמח שתשתפו אותו, זה נושא חשוב מאוד של עניית האמן, וגם אני אשמח שתלחצו עליו לייק. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים להצטרף לערוץ כמנויים, ללחוץ על הפעמון, וכך תקבלו התראה על כל סרטון חדש שאלה. אז שיהיה לנו ערב טוב ולילה טוב, ובעזרת השם נתראה בסרטון הבא.